פעם אמר לי איזה תלמיד, באיזה ישיבה, אומר לי הרב אני אגיד לך את האמת, פלוני פוגם, הוא פוגם אמרתי לו מחילה, אתה יודע שאין לך חלק לעולם הבא, אתה יודע שאם אתה מת ככה אתה יורד לכף הקלע אתה נהיה שד, אתה הופך להיות ש"ד זה האמת בלי עכשיו לטייח וללטב ואיזה צעדיק ואתה לומד תורה והתורה מכפרת זה הולך לסטרה אחת, אתה לומד תורה להאכיל את הקליפות אבל אה, יש גמרא בנזיר, דף כ"ג הגמרא אומרת לעולם יעסוק אדם בתורה אמר רב יהודה אמר רב לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה מתוך שלא לשמה יבוא לשמה לא דיברנו על פגם הברית, מי דיבר? מה זה, זה נקרא לא לשמה? התחיל לפלפל איתי אומר לי לא לשמה יבוא לשמה אוי ואבוי, זה לא לשמה? המינימום, ההתחלה של האדם מאוד חשוב המסירות זה הלב, מוח לב, זה חייב ברית שבת זה שני דברים שאין לאט לאט עכשיו וכאן והפל יתאר מסיין אותו, אתה לא לבד. אתה לא לבד, צדיק. בורא עולם יעזור לך. בורא עולם יעזור לך. את לא לבד. לא לפחד. מה יהיה, איך יהיה, אבל מי, אני לא יודע מה, ותראה, בלי כל זה, אשליך על השם יאהבך, והוא יכלכלך. תן לבורא עולם. הרי הכתר של הקדוש ברוך הוא זה הברית. הכתר של הקדוש ברוך הוא זה הצניעות. אז אם בת ישראל מתחזקת, היא תהיה לבד? על כל דבר קטן שעושים כבר יש סייעתא דשמע ובורא עולם איתך. כל שכן, שמירת הברית והצניעות. ובדבר הזה לא אומרים לאט לאט. שתי דברים שלא אומרים בהם לאט לאט. תחזק בזה, תחזק בזה, תחזק זה. זה, זה חיים. זה פיקוח נפש. זה פיקוח נפש. הדבר הזה זה החיים שלנו. אתה רוצה להיות חי? הקדושה והצניעות. לכן לא לפחד, לפתוח בבורא עולם, לשמור על הקדושה והצניעות, ואתם תנצחו לעולם. יהיה לכם סיידה דשמיא כמו הים, כמו האוקיינוס, אין סוף, אין סוף. אין סוף, יהיה לכם סיידה דשמיא הגדולה שמשמור עליכם. זה הכל, שם זה הנפילות, שם זה העצר הרע, כמה בנות מתחזקות, משתדלות, אבל מקלות ראש, מדברת, זורמת, צוחקת, כל מיני וכולי. ויש כל מיני ידידים, וכל מיני זה, עדיין לא חתכה, לא זה, היא שומרת נגיעה, אבל עדיין, יש לה הרבה ידידים, וזה בסדר, והיא מחזקת אותם בטלפון, ומחזקים אותה גם, ומחזקים, <coughs> עד שבסוף יצא להם מחזק את שניהם. <coughs> וכלהם ניטים בעיניים, ומחזק את שניהם, רחמנא ליצלן. לכן, אחים יקרים, שמירת הברית זה כל התורה כולה, הנה הזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי. מאן דנא ברית קדישה"! מי ששומר את הברית שלו, בו בו בו, שזה קודש, ברית קדישה זה ברית קודש. כאילו קיים אורייתא קדישתא כולה, כאילו קיים אורייתא קדישא כולה. קיים את כל התורה הקדושה כולה, בקדושה. מי ששומר על הברית, יגיע לעולם הבא, יגידו לו בבית דין של מעלה, קיימת את כל התורה. צדיק, קיימת את כל התורה כולה, צדיק. שמירת הברית, אתה צדיק. שמירת הברית. כי אם אדם פוגם הוא רשע, זהו, קיים את כל התורה, אבל פוגם ברית רשע, זה אמת. פוגם ברית רשע מקיים את כל התורה כולה. לא מקיים את כל התורה כולה, שומר על הברית, רבי שמעון בר יוחאי מעיד עליו. שומר על הברית, רבי שמעון בר יוחאי מעיד עליו, אתה צדיק, אתה קדוש. ומפה יהיה לך סייעתא דשמיא הגדולה, כי הברית זה חיים. קודש הבריך הוא חתם עוד ברית קודש עם אברהם אבינו, דווקא בברית המילה, למה? כי שם זה הברית, וחרות עמו הברית, זה הקשר הכי חזק בעולם עם בורא עולם, זה הקשר הכי חזק. וחרות עמו הברית, מה הקדוש ברוך הוא שלח לאברהם אבינו? משה כמאלי, מה הקדוש ברוך הוא שלח לו? שלח לא, בברית, בברית שהוא אמר לו תעשה, תמול את הקול בני מול לכם, קול זכר, ביום השמיני מול בשר עוד וכולי ואז אברהם אבינו התחיל לשאול שאלות אמר, אבל איפה אני חותך. חותך? את מה אני חותך? את האוזן? את האצבע? כן, כך שואלים חז"ל, תראו איזה יופי ואברהם אבינו לא ידע מה לחתוך את מה? את התנוך הזה פה לחתוך? זה הברית עוד ברית קודש, מה זה הברית? אולי מהלשון קצת, זה הברית? חתיכה קטנה מהשפיץ של הלשון? להקריב לבורא עולם, בדמי חיי, בדם הזה, לא לדבר לשון הרע, לא לנבל את הפה, לא לקלל לא נדרים, לא שבועות. מה מה לחתוך? מה עשה הקדוש ברוך הוא? המוישה מוישה? נתן לו סימן. נתן לו סימן, איזה סימן? מה אומר הרב שם? ראיתם איך הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו למול לחתוך? שלח לו הקרב. אומר רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש ברוך הוא שלח הקרב לאברהם אבינו, ועקץ אותו בעורלה, שם בברית מילה בעורלה, וכל המקום שהיה צריך לחתוך נהיה אדום בורדו, כמו שטף דם. וידע אברהם אבינו מה התכוון הקדוש ברוך הוא, מה זה לחרוט את הברית. מה זה לכרות ברית ואיפה לחתוך? ואז כתוב שאברהם אבינו לקח את הצור ובא לחתוך והיה לו קשה איך יחתוך? קשה אז הקדוש ברוך הוא כביכול הניח את ידו על היד של אברהם אבינו עם הצור וחרות עמו הברית וחרות עמו ביחד אומר הזוהר הקדוש שואל הבן אישך היא צדיק יסוד עולם איזה חידוש, איזה חידוש, מיליון דולר, איזה מיליון דולר. אומר הבן ישראל הקדוש, בסדר, חזק וברוך, אליפות עולם, אבל למה הקרב? למה לא נחש? למה לא נדל? למה לא משהו אחר? למה לא בצורה אחרת? למה שלח הקדוש ברוך הוא הקרב לאברהם אבינו? שיעקוץ אותו שמה בדיוק בעולה, בדיוק יהיה לו את הסימן, וידע מה לחרוט. למה הקרב? אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל מי שפוגם את הברית שלו, רחמנא ליצלן, תקשיבו טוב, צדיקים, צדיקות, תקשיבו מה אומר הזוהר הקדוש. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ואין הבדל, כל מה שאני אומר על ברית, זה הולך על הצניעות של האישה. תמיד תזכרו. כל מה שאני מדבר על ברית, זה הולך על הצניעות של האישה. אמרתי מישהו פוגם, נכשל, זה אותו דבר אישה, אין שום הבדל. כן, תמיד, עוד ברית קודש אצל הגבר, אצל האישה זה הצניעות. אז שאני אומר מי שפוגם את הברית, זה אומר גם מי שלא הולכת בצניעות, נופל, נופלת בקליפת העקרב, אומר הזוהר הקדוש. זה הייסורים הכי קשים בעולם. אין ייסורים יותר קשים מקליפת העקרב. מי שמקבל עקיצה מהקרב צהוב, ספק חי, ספק מת, בר מינן. אומר הזוהר הקדוש, העקרב ששייך לעניין פגם הברית, ודאי מת. בעולם הזה, קודשא בריך הוא סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. אבל שם למעלה שאדם ייפטר מן העולם והוא יצטרך לרדת לבור. הבורק אין בו מים, נחשים ועקרבים יש בו, שם הוא יצטרך בוודאי לשלם ולפרוע את כל מה שהוא פגם וקלקל. הוא יצטרך לעבור איסורים תופת. וכל העניין של כף הקלע זה הכל פגם הברית. הכל זה נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרל וטלה, כל האריות, אח ואחות, בן ואמא, כל הדברים הללו שאנחנו רחמנא ליצלן, ורחום מכפר עוון, שומעים על כל מיני דברים. כל הפדופיליה, כל הילדים, בר מינן שמתעסקים עם ילדים, כל מיני כאלה, זה משכב זכור בר מינן, כל הדברים האלו זה כף הקלע עמוק עמוק עמוק, שהנשמה עוברת ייסורים קשים מאוד מאוד מאוד, ואין הבדל בין איש לאישה, כמו שאמרתי, בין אישה שנכשלה עם גוי, נכשלה בזמן שהייתה נשואה והייתה פרודה, העולם קוראים לזה פרודה, היא נשואה, היא אשת איש, לכל הדעות. אישה שנפלה עם גוי, אישה שנכשלה בנידה, אישה שנכשלה בבונזר על מטלה, היא הייתה עם גבר נגע בו, הוא נכשל, הכשילה אותו. כל זה צריך תיקון, אלה הימים הללו. ימי השובבים, שובו בנים שובבים. לחזור בתשובה, שערים פתוחים בשמיים. שערים פתוחים, אומר הזוהר הקדוש. בשער ימות השנה צריך לשבור את המנעול ולפתוח את השערים. היום, בתקופה שלנו, הזמן הזה של השובבים, אין מנעולים. השערים פתוחים, זה הסייעתא דשמיא לעם ישראל, לכן כולם מתגברים כאריות לתקן את עוון פגם הברית, לצום, להתפלל, לקרוא תהילים, ללכת למקווה, לשמור על העיניים, על הקדושה. בסייעתא דשמיא, לעשות מסירות נפש גדולה, לזכות לתיקון הברית, לתיקון היסוד בכל שנה ושנה, לזכות לעוד תיקון ועוד תיקון ועוד תיקון. עד שבעזרת השם יתברך, היהלום יהיה זך וטהור, יהיה נקי, מצוחצח, מלוטש, מאיר בכל העולמות. אומר הזוהר הקדוש, למה, כמו שאמרנו בשם הבן ישחי, למה הקדוש ברוך הוא שלח לו את העקרב? כי העקרב מסמל על עוון זרע לבטלה, זה הקליפה של זרע לבטלה. והיום המדע אומר שהעקרב לא נזקק לנקבה שלו. מתבר מעצמו. דבר מעצמו, היא באה ואת ו... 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 הביצים שלה על הזרע, הזרע הוא מטיל את הביצים שלו על, הזה... על סלע, באיזה מקום, באה נקבה ולוקחת. או להפך, או להפך שהיא עושה, הוא לוקח. איך זה בדיוק קורה, זה פלא פלאות. אין את החיבור ביניהם. כמו עוון זרע לבטלה בדיוק, כמו הגבר שהוא מוציא זרע לבטלה, ואז תבוא הנקבה. ככה זה צריך להיות, לעניות דעתי, מבלי להתכנס לתוך המדע. כי זה בדיוק ככה, הזרע יוצא מהגבר, ואז באה לילית, בר מינן, יגר, אדוני גר אדוני אביך אמן, למד ממן, למד ל״י תף, היא באה ולוקחת את הזרע הזה, בר מינן. כל הקרי, כל החלומות הרעים שאדם חולם, רואה פריצות, כמה אנשים נכשלים בזה. רואים פריצות נוראה בטלפונים, ואחר כך הולכים לישון, ובא אליהם למד דיוד, למד ל״י תף, ועושה להם ככה איזה חלום, הוא חושב שהוא נמצא באיזה הוואי. ובסוף קם סמרטוט בבוקר, רחמנא ליצלן, והוא רחום מכפר עוון. היא לקחה לו את הזרע, היא לקחה לו את הדבר הכי יקר בעולם. זה שוד, זה שוד מזוין. שדדו, כספת. כספת של האדם, זה השוד המזוין הזה. העמידה אותו לא עם ברזל ולא עם קלאץ'. תמונה, רק תמונה של איזה סינדרלה אחת, שלא זה, הלכה עם בגדים. והוא רחום לך פירבון, זהו, טימא לו את המחשבות, את הלב, את העיניים, את הברית, היסוד, את כל עבודת השם, כל, כל רמח איבריו. הכל. כשאדם נכשל בעבירות מסוימות, אז הוא נכשל, נכשל ביד, נכשל ביד. נכשל באוזן, באוזן, בעין. טוב, זה מביא לכל האיברים. נכשל ברגל, זה ברגל, הלך לעבירה, זה ברגליים, עשה אגזל, זה בידיים. כל עבירה זה כנגד אותו איבר שהוא פגם בו. בעוון גם הברית כל האיברים משתתפים בעבירה כי הזרע זה התמצית של החיים של האדם ואם אדם נופל בברית הוא נופל בכל רמ"ח איברים לכן אחים יקרים הקדוש ברוך הוא שלח לאברהם אבינו הקרב. ללמד אותנו שמי שישמור על הברית ויהיה צדיק אפילו הקרב יעזור לו בעבודת השם כך אומר רבי ישחי הקדוש למה הקדוש ברוך הוא שלח את העקרב? כי העקרב הוא שייך בעניין הזה של עוון זרע לבטלה בר מינן. הזכר מוציא את הזרע שלו בנקבה ולוקחת את הביציות. אותו דבר מה שקורה, אדם פוגם, הוא פוגם בלי נקבה. עניין של עוון זרע לבטלה זה כשהזרע יוצא בחוץ. תחילה מגבותכם, כל זמן שהזרע ייגמר ברחם של האישה, אין בזה זרע לבטלה. כן, קודם כל. לכן הרבה שואלים הרב, אבל היא כבר לא יכולה להביא ילדים. אז מה, למה שיהיו ביחד? זה אבון זרע על בטלה? לא. כל זמן שהזרע נגמר ברחם של האישה, זה ילדים, זה נשמות גם בעולמות העליונים, כתוב בזוהר הקדוש. או שאישה בהיריון. מה, היא יכולה להתעבר בעוד עובר? היא כבר בהיריון. יהיה לה עוד ילדים, יהיה להם עוד ילדים בעולמות העליונים, נשמות, כל מה שפגמו, כל מה שנפל, כל מה שזה, רק שזה יהיה בקדושה. שיהיה מקווה, שיהיה בזמנים מסוימים, יתנהגו בצניעות, שהכל יהיה כמו שצריך. לזכור את הקדוש ברוך הוא גם שם, גם שם. קודשא בריך הוא, לית אתר פנוי מיניה. אין מקום פנוי ממנו, לא בלב, לא במוח, לא בשום מקום. תמיד, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים, חיים כולכם היום.